מפוטלנד, פוטי משק טל, אהלן, זה בוד השרון. היי. היי, היי, היי. בבית קפסר משפית קייטרינג בוטיק וסדנות בישול. היי. היי. נסה לדבר בזמן שאני מנסה לשאוב את ה... שמע, יש פה זני תותים חדשים שהם פשוט... סולי, מה זה? זה לא יאמן. מה זה הצבע הזה של התות? תסתכלו את הדבר הזה. זן חדש, שמו אילן. וואו. הוא ממש השנה הפך להיות זן... מי לא מכיר? וואו, לא, הם פוחדים מקרן לזר ירוקה. האמת? כן. אז זה מקרן לקרן... קרן לזר ירוקה, מה? יפה, ומי אלה? אני מבין שזה זן חדש, נכון? זה, על זה אחד הזנים הכי ותיקים שקיימים בשוק. אתם רואים את התות בר הזאת? זה. תותיים? כאן נמצא התות בר. זה שילוב של...